שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי, היום של שלום הבית שלנו. והתגובות שלכם בן פורת יוסף, תענוג. היום נעלה ברמה, לצערנו נקרא לזה עלייה ברמה, אבל זו ירידה ברמה. יש אנשים שחושבים, אם אני לא חובץ באשתי, כמו הבעלים המושחתים והרעים הללו, אני בעל טוב. אם אני לא מכה אותה, אני בעל מושלם. אישה חושבת, אם אני לא זורקת על בעלי כוסות, צלחות, מזלגות וכפיות, כנראה שאני האישה הטובה ביותר בעולם. אבל הם לא מבינים שלזרוק מילים קשות מהפה, זה חמור לא רק שלא פחות, אלא אפילו הרבה הרבה יותר. למצוא את השלילי שבבעל, את השלילי שבאישה, לנעוץ שם חרב ולסובב, זה דבר גרוע הרבה יותר מאשר לזרוק מזלג או כל חפץ כהה אחר. אומר לך הקדוש ברוך הוא, יקירי, ביקשתי אהבה ואחווה, שלום ורעות, ביקשתי אוהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו. מה החוצפה הזו שאתה חובט בה בשבט לשונך? כותב מרן מרוטנבורג, האדם שמכה את אשתו חס ושלום וחס וחלילה, לא עלינו ולא על אף אחד מעם ישראל, שמחמירים איתו הרבה יותר אפילו מהאדם שחובט בחבר שלו. נכון, כל המרים יד על חברו נקרא רשע, ונכון, משה רבנו אמר לרשע, למה תכה רעך? זה נכון לגבי כל אדם. לגבי האישה זה הרבה הרבה יותר חמור, עד כדי כך שהוא כותב, שבעל שלא מצליח להתגבר, צריכים לחתוך לו את היד, והוא מביא ראיה עם מסכת סנהדרין, שם רב הונא חתך לאדם את היד. כשאין ברירה, הניתוח הזה הוא למענך. עד כדי כך. אבל הוא מוסיף שם, זה לא רק באלימות ידנית, זה לא רק באלימות פיזית, זה גם באלימות מילולית. אם אדם גר עם אשתו, ליד ההורים שלו וליד האחיות שלו, ואמא שלו ואחיותיו, זו הדוגמה שהוא מביא שם, מקניטות את האישה ומדברות אותה בצורה לא יפה, וזה מפריע לה, הוא חייב באותו רגע לקום ולעבור דירה. מה אכפת לי? אל תתייחסי אליהם, הם סתם לא נורמליות, אל תנסה להיות פסיכולוג. קח את אשתך ותעבור דירה, כי מילים יכולות להרוג לא פחות, אלא הרבה הרבה יותר ממעשים. וכאשר אדם לא שומר את הפה שלו, הוא מתנהג כלפי בת הזוג שלו או כלפי בן הזוג שלה, בצורה כזו איומה ונוראה, הרי הוא בדיוק זהה לאותו אחד שצריכים לחתוך את ידו, רק שכאן צריכים לחתוך לו את הלשון. לא נשארים בבית וסובלים, קמים ועושים מעשה. כל מי שנמצא בכזה מצב חס ושלום וחס וחלילה, ברגע זה אומר לבן הזוג שלו, או שזה מפסיק כאן, או שיוצאים לייעוץ, או שנפרדים לעד ולעולמי עולמים. כי את העוול צריכים להפסיק. בהצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.